אנשים הדלתות נפתחות, בואו לקבל כאן סטייק של השמחות. יש מצב רוח, יש אנרגיות טובות, עם שפע של בשרים ויופי של עופות. סינטה קורצת אנטריקוט אומר שלום, פילה בקר לוחש היום יהיה חלום. קצב פורס כנפיים ועף על החיים, כל יום קרנבל בנתח קצבים. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? נאמר שלום לנתחים, ללקוחות המתוקים. בנתח קצבים כמה טוב לחיות ולהיות, זה שם חייך פה מול כולם, ובפנן כאן מקצר מכל הלב. גם אם ביקשת כבד תקבל כאן את הלב. הקצב שכבר יודע בלי שתגיד מה אתה אוהב. גם זו שעשתה סיבובים יכולה עכשיו לנוח, כי אצלנו תמצא כל זה בטוח. נעזור לה לבחור מבלי להתעייף, ניתן לה יחס טוב ואם תרצה גם כתף. יתחשק לה פתאום גם צלעות על הדרך, נקצב לה בדיוק ולא בערך. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? נאמר שלום לנתחים, ללקוחות המתוקים. בנתח קצבים כמה טוב לחיות ולהיות, זה שם חייך פה מול כולם, ובפנן כאן מקצר מכל הלב. מכל הלב. נתח קצבים, הקצבייה שהחלה את דרכה בקריית שמונה, מאחלת לכל החברות והחברים בשורות טובות ובשרים טובים. לפילה המדומה ולפילה האורגינל, לכל מי שנפרד מאיתנו והונח בסל. בקופה לא לשכוח לצבור נקודות, ובהמשך לממש ולקבל מתנות. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? נאמר שלום לנתחים, ללקוחות המתוקים.